לאוריתי אשתי היקרה, המון המון מזל טוב, שמחה, בריאות ב60 השנים הראשונות וב60 השנים הבאות. שיהיה לך כיף ונעים, ו40 שנה אנחנו ביחד, מצפים לנו עוד 60 שנים של כיף, רוגע, נחת מהילדים, שמחה, בריאות וכל הדברים הכי טובים. אמן. סבתא יקרה, המון מזל טוב, אנחנו אוהבים אותך מכולנו ומעודד שעכשיו במילואים, שאת הבן אדם הכי מדהים שיכול להיות בעולם, אנחנו גאים בך בטירוף. קחי את גאוות ביתך על האדם שאת, כמה אנחנו מעריכים אותך ומעריצים אותך, אדם כזה מדהים. אנחנו מאחלים לך בריאות והצלחה ושכל מה שתרצי יתגשם, אריכות ימים באמת, ושתראי עוד הרבה נכדים, נינים, בני נינים, ותמשיכי תמיד לארח את כולם ולפנק את כולם, ואנחנו רוצים להמשיך לבלות איתך עוד הרבה. עכשיו תורך, מה את רוצה להגיד לסבתא? לא, חזק, תברכי אותה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם וגמלנו לדים עליהם. אמן. לידורי? מזל טוב. מזל טוב. שתהיי בריאה ואני אוהבת אותך במזל טוב. יום הולדת שמח. יום הולדת שמח. יום הולדת שמח. יום הולדת היום, יום הולדת לסבתא. מה את מברכת אותה? מה את רוצה להגיד אמא, אנחנו לסבתא? אוהבים אותך מאוד, שלך חצי שני שמח, בריאות. מה את מאחלת לשני? אנחנו מאחלים לך שתתחדש עלייך שנה נפלאה. אושר. ועוד 60 שנים בבריאות ובאושר ובכיף ובנחת מכולם. ברוך אתה אדוני. שתגדלי את הנכדים שלהם. תקידשנו ובתפותנו. אושר טוב. להדליק. שתגדלי גינה כמו שאת אוהבת. תגדלי את העולם. ומיכל שכל הזמן בוכה לי. ומיכל תודה. אוהבים אותך. רבות בנות עשו חיל ואת עלית על כולנה. אמא יקרה, אנחנו מאחלים לך המון מזל טוב ליום הולדתך ה60. זה הזמן שלך לקרוע את העולם, ליהנות, לגדל את הנכדים ולעשות קילומטראז' בקרוון ובעולם כולו. נאחל לך בריאות איתנה, אושר, הגשמה עצמית, זוגיות מאושרת עם סבוש ונחת מאיתנו. תטיילי, תחווי ותעשי רק דברים שאת אוהבת. יום הולדת שמח, אוהבים אותך. אימו שלי היקרה והכי הכי אהובה, מזל טוב. אני מאחלת לך את כל הטוב שיש בעולם הזה. תמשיכי להיות מודל הערצה לא רק עבורי, עבור כל האנשים שפגשת לאורך החיים ועוד תפגשי. הלב הענק שלך והנתינה הבלתי פוסקת שלך מהווים אור גדול בתוך העולם הזה. אני מאחלת לך שתהיה לך זוגיות טובה, ושתכבשו את העולם יחד ויחד איתנו, שתטוסו מלא לחול ותטיילו מלא עם הקרוון, ובעיקר עם ג'יימסי, אבל בלי רצועה. ושתמיד תמיד יהיה לך ילדים קטנים מתרוצצים בין הרגליים, שתוכלי להאכיל אותם במעק ובלחם. אורית היקרה, המון מזל טוב, לרגל 60 אביבים, מאחל לך בריאות איתנה, זוגיות טובה ונחת מכל השבט שהקמת. שתמשיכי להיות ג'אדאית ולהכין את כל האוכל שאנחנו אוהבים,
ושתדעי לך ש60 זה 50 החדש, אז תהני, כמו שאומרים. מזל טוב!